סרט בגימל, שכונה גימל, יום גימל, והערב סרט ילדים. מתארגנים לסרט בגימל. והקרנה שארגנו עכשיו זה חלק מהפעילות שלנו. אנחנו מזמינים את כל ההורים פה בקהל להצטרף לקבוצה שלנו שהולכת לקדם עוד הקרנות ועוד אירועי תרבות, שיהיה פה יותר כיף ומה לעשות בשכונה. זהו, מקווה שתהנו. אנחנו נתחיל עם הקרנה של סרטון קצרצר שנעשה במסגרת פסטיבל סרטים על שיכונים, שהתקיים פה לא מזמן. סרטון מתוך סדנה שיצרה תושבת השכונה, ומיד אחרי זה נתחיל בסרט את קאנטו. תודה רבה לכיוונים על התמיכה בפעילות, ואני מקווה לראות אתכם. מי שמעניין אותו להצטרף לקבוצה שלנו, מוזמן לדבר איתנו, הוא פה בצד ממש. תגיד לכם, תגיד לכם.